יש שאלה שהרבה שואלים בספרים הקדושים, מה היסוד והשורש של התאוות? מדוע התאוות הן כל כך חזקות וכל כך עוצמתיות? הוא מובא בזוהר, בכתבי רבנו הרי הקדוש, ועוד ספרים קדושים, שהסיבה שהתאוות הן חזקות, כמעט שבאמת מסתתר בתוכם אור אלוקי. וההשתוקקות של הנפש זה להשיג את האור האלוקי שיש בתוך התאוות. זה סוד המשיכה, סוד התאווה. המשיכה לדברים מסוימים זה בגלל האור האלוקי. אבל אנחנו לא יודעים איך להתנהג עם זה נכון, כי זה מאוד מבלבל אותנו, זה מאוד מטה אותנו. לכן כתוב בספרים הקדושים שאדם זוכה להלכת עם התאוות שלו כמו שהתורה מצווה עלינו, כמו שהתורה מלמדת אותנו ומדריכה אותנו, על ידי זה באמת אדם זוכה לקבל את האור האלוקי שיש בתוך התאוות. לדוגמה, אכילה, התאווה הידועה, תאווה של איש ואישה. ברגע שאנחנו חיים ומתנהגים על פי התורה, אנחנו זוכים להעלות את הרוחניות ואת האור האלוקי שיש בתוך התאווה למקום הנכון והמתוקן שלה. וכל עבודתו של היצר הרע זה להפיל אותנו למקומות הלא נכונים, למקומות הלא אמיתיים. ובאמת אנחנו יכולים לראות שכשאדם זוכה לקיים את עניין התאוות כמו שהתורה מצווה, על ידי זה הוא זוכה לעלות מעלה מעלה וליישר את דרכיו ואת חייו. ואילו כשאדם חס ושלום לא הולך בדרך הזאת אלא נמשך אחרי ליבו, שזה בעצם היצר הרע, על ידי זה כל הדרכים של האדם וכל המציאות של האדם נהרסת ונחרבת ומתקלקלת לאט לאט. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.